המשפטים, הוא בטח ידע על בסיס אותה החלטה לעשות את הדיון מתאים בדרג המקצועי במשרד המשפטים. מדובר על פנייה של היוונים קפריסאים, שהיה להם רכוש בחלק הצפוני, בחלק הטורקי. ממשלת טורקיה הביאה אנשים מצד הטורקי, והם השתלטו על אותו רכוש של היוונים שחיים בצד השני, והם פנו לבית הדין האירופי וביקשו סעד, ביקשו לקבל את בתמורה אותו רכוש שהוא שייך להם מדורי דורות, באופן הכי ברור. אגב, מה שלגמרי לא ברור לגבי ביתם. והיה דיון באותו בית דין באירופה הנאורה, בית דין מאוד מכובד, מה הדין של אותו רכוש שהוא שייך למשפחה היוונית בצד היווני של קפריסין, שבצד הטורקי, הטורקים היו כמה שבאו השתלטו עליו. ובית דין נתן שם פסק דין מאוד מעניין. אבל קודם כל, הכל תלוי בבית המשפט המקומי. גם אם בית המשפט יש לו נהלים, ואם הוא הסדיר, הוא גם יכול להחליט לא רק שלא לפנות, אלא להסתפק בפיצוי על הקרקע, מכיוון שמדובר בשנים ארוכות, שנים רבות, מכיוון שמדובר במקרים רבים, הוא כותב בנימוקים, אי אפשר לפנות את כולם ואי אפשר להחזיר את הרכוש לכולם, גם המציאות הפוליטית כזאת, שפיזית לא ניתן להחזיר את רכוש, ולכן הפתרון הוא גם פיצוי על הקרקע, פיצוי או פיצוי לרכוש. אני חושב שדווקא החלטה של בית הדין האירופי במקרה הזה הוא מאוד רלוונטי לגבי, אני לא מבין למה אי אפשר, אם מדובר בקרקע פרטית והכל נעשה בתום לב, בטח המשפחות שבנו שם את הבתים, הם הסתמכו על המדינה שהיא מדינה שציבה להם אותם מדרשים ונתנה משכנתה וחיברה אותם לחשמל, אז חזקה להם שמדובר בקרקע חוקית שמדינה עשתה כל הבדיקות והם בטח נמצאים שם בתום לב, אין שום סיבה לא לתת להם פיצוי כספי על אותו קרקע, על אותו קרקע פרטי. אני גם שמחתי לשמוע את ההחלטה של חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה שבכל מקרה גבעת האולפנה זה לא מהווה תקדים לגבי יישובים אחרים. בסופו של דבר אנחנו בהחלט נדבר עוד היום ומחר, ננסה להבין, כי אני עד הסוף גם לא מדיווחי התקשורת, גם מהשיחות עם הדברים שלי, לא הבנתי מה ההחלטה שהתקבלה בלילה וכמה הולכת רחוק. אנחנו חושבים שבטח ובטח עדיף לחפש פה פתרון ולא ליצור משבר, והיעדר פתרון סביר, הדבר היחידי שישאר זה בהחלט להצביע על החוק ההסדרה ולהסדיר את אותם בתים שנמצאים בבית אל. כל הסיפור הזה של חוק ההסדרה וחמישה בתים והאינטנסיביות שאנחנו עוסקים בזה, זה קצת לרקתי ומראה עד כמה אנחנו לפעמים באמת חיים בתוך עצמנו בלי להסתכל על העולם. כי אם אני מסתכל על העולם ואני מסתכל על רקע דיווחים, כל מה שקורה מסביבנו, עשרות הרוגים כל יום, כל הגזרה פה בוערת, אתה מסתכל בלבנון ובסוריה, אתה מסתכל על כל הסביבה שלנו בלבור ובסומליה ובסודן, אתה מסתכל על כל המתח במצרים לקראת הסיבור שני ואחרי הפסק הדין, ואתה מסתכל על כל הניסיון לעצור את הפיתוח גרעין האיראני, ואנחנו מתעסקים בחמישה בתים, כן לנסר אותם, לא לנסר אותם, להזיז אותם, לא להזיז אותם. אני חושב שזה נראה קצת לפעמים גרוטסקי, וכדאי שאנחנו נדע להסתכל על עצמנו מהצד. הדבר, אם אני עוד מסיק מזה מסקנה, השני דברים שצריכים להדאיג אותנו בשנה הבאה, זה משבר הכלכלי עולמי והשינויים הדרמטיים במפה הפוליטית באזור.
זה משהו שיש לו השלכות אישיות על כל אחד ואחד מאיתנו.